טוב, הכל מוכן, מתחילים את הדייט מעכשיו. טוב, אני מיכל, אני בת 21, אני פנויה. אני גרה במרכז, מחפשת בחור מצחיק ובקליל, שאני אוכל ככה לציין איתו. יוני, מה זה מתרגשת לסוף הדייט? למה? כי אתה תיתן לי נשיקה. יואו, איך אני רוצה ילדים כבר? האמת שאני מה זה לא רעבה. רגע, אתה משלם על הארוחה, נכון? כן. אוקיי, אז אני אקח סטייק, פסטה, המבורגר, בליווי טבעות בצל. זהו, אני הבנתי. אתה האחד. נו, איך היה בשירותים? עשית פיקי עצבני, אה? יואו, האקס שלי מה זה אוהב בננות. כאילו, תמיד היינו הולכים לקטוף בננות. והאקס שלי גם ממש אוהב לשתות יין, כאילו, כל הזמן. יואו, האקס שלי ממש אוהב לראות טלוויזיה. כבר אמרו לך שיש לך מבט מה זה מפחיד בעיניים. אז, אתה בא לפה הרבה. אתה מאמין באהבה ממבט ראשון? אוף, אני מה זה שמנה? לא, את לא. אני כן, אני דופה שמנה ומגילה אותה. שתהיה מודע לזה שאני לא מתנשקת בדייט הראשון. אני מתכוננת לנשיקה שלנו. אימא'לה, אתה מה זה חתיך? ספר לי על האקסיט שלך, אני רוצה לדעת הכל. טוב, אז תגידי, מה את עושה בחיים? אחד? אחד? רגע, רק שנייה. אחי, יש לך סיגריה? אתה עשיר? כאילו, כמה כסף יש לך בבנק? אימא'לה, אתה נראה ילד, אתה יכול להיות הבן שלי! אוף, שיט! מה קרה? קיבלתי מחזור! יעבור על הידיים, אני קורעת אותך. בחיים לא פגשתי בחור כמוך. וואי, תקשיבי, הוא כאילו, הוא חמוד, אבל לא יודעת, הוא נראה לי ממש מוזר, וכן, הדייט הולך סבבה, אבל לא יודעת, הוא גם התלבש עם כזה חולצה מכופתרת כחולה, כאילו, מה נראה לו? הוא בכלל לא באופנה, הוא לא מבין עניין. מה שכן, יש לו עיניים ממש יפות, כאילו, וואו. אני חושבת שאני כבר מאוהבת בך. אז מה אתה חושב על החור באוזון? טוב, אני אדבר איתך יותר מאוחר, אני פשוט בדיוק איתו. כן, טוב, ביי. כן, אז על מה דיברנו? יואו, שבוע הבא, יום אהבה. תביא לי פרחים, בסדר? סיימנו את הדייט? כי יש לי אחריך עוד מישהו.